כשרואים סרט טוב, אוכלים פופקורן. אז אם רואים סרט לא עשוי טוב, צריך לאכול תירס רגיל. אני לא אוהב תירס. למה? כי זה ירק שעבד עליו הכלח. ואם רואים סרטון קצר, צריך לאכול תירס גמדי. הבנת? עבד עליו הכלח? כלח תירס? עבד עליו הכלח? הבנתי, היה חידוד קולח. אלא אני הולך להתקלח. יש מים רותחים, תיזהר לא להתלקח. אז שנכוויתי למדתי את הלקח.